הרים, אני אקח אותך מעל האנשים, ואני רוצה... ממי, אני לא מבינה, אתה כאילו לא שם לב שיש מלא לכלוך על הרצפה? עכשיו אני שם לב, עד לפני רגע שהתחלת לטאטא היה בסדר גמור, ופתאום יש מלא ערימות אבק שצצו מכל מיני מקומות. בייבי, את חייבת להפסיק לייצר לכלוך. תסגרי, אהבה שלנו היא נצחית ולא מלאכותית, אני רוצה שתתקשרי יותר פעמים, איצי, את מושלמת. ואני רוצה שתסגרי, אהבה שלנו היא נצחית ולא מלאכותית, אני רוצה שאת תהיי זאת ששומעים. יאללה בואי אני לוקח אותך מעל האנשים, ואני רוצה שאת תזכרי, אהבה שלנו היא נצחית ולא מלאכותית. ממי, אני נורא נסערת. אני מרגישה שאני צריכה לדבר על הרגשות שלי. ממי, הבאתי 2 כלבים לאומנה. ממי, נראה לי שאפשר הכל להוריד את הכביסה. כן, אפשר. יאללה, אז תוריד אותה. לא, עוד אי אפשר. Que tu sois là de temps en temps, et je voudrais que tu te rappelles, notre amour est éternel et pas artificiel. Je voudrais que tu te ramènes devant, que tu sois là de temps en temps, et je voudrais que tu te rappelles, notre amour est éternel. ממי, אבל אמרתי שאסור לאכול את הלחם שנמצא עצוף ב3 שקיות בתחתית המקרר. מה? למה? כי זה חמץ, אנחנו בפסח. אוי, שכחתי. סליחה, בייבי. אבל שמתי לך שלט על המקרר, איך לא ראית? איזה שלט? זה... לא ראיתי אותו. סליחה. תגיד, מה אתה כן רואה? ספורט. והאמת שאת בדיוק מפריעה לי. תזכרי, אהבה שלנו היא נצחית ולא מלאכותית, שבודרי כתרמי. היי, מי שלא תהיו, אני צריכה לצאת מהבית. יש מצב שתלכו עכשיו? מאמי, זוכרת הוא ממלחמת הכוכבים? לא ראיתי את זה. נו, ההוא עם האוזניים. לא. נו, אני אחפש לך תמונה. כן, אני מכיר אותו. נו, מה איתו? הוא מת. מאמי, צריך לנקות את הבית החדש לפני הכניסה, ולא בא לי לעשות את זה לבד. מה פתאום לבד? תקחי איתך את אחת החברות שלך. אוף, בייבי, למה את תמיד משאירה מלא כלים בכיור? סליחה? מי בדיוק מסדרת ומנקה לך את הבית, מטפלת לך בכניסה מאלף עד תף, ודואגת שיהיו תמיד את כל המצרכים שאתה צריך למקרר? על זה אין לי תלונות, אני דיברתי על הכיור. מאמי, אתה אוהב אותי? בטח. באמת? הכי בעולם? כן. ואתה רוצה להיות חבר שלי? בטח. מאמי, אתה בכלל מקשיב לשם. כן. בטח. מאמי, תראה את הלק החדש ששמתי ברגליים, אתה אוהב אותו? כן. כן? מה אתה אוהב בו? שהוא לא צהוב. בייבי, בואי נפתח עסק. איזה עסק? עסק משגשג. מוביל בחלום, תתעורר יום ראשון, מה יש כאן לחשב? אוי שיט, מאמי, נזכרתי שצריך גם להוריד את הכביסה. קטן עלייך, בייבי. כל יום לנסות שוב להגשים חלום.